ערב טוב. אני חייב לומר שכשהתחלנו לדבר בכלל לעסוק בסוגיית הדרת נשים בתנועה למשילות ודמוקרטיה, ועדיין האמת, אנחנו עוסקים בסוגיה הזאת אך ורק, נקרא לזה מבחינת הפרוצדורה. כלומר, אין לנו אמירה, כן טוב, לא טוב, להפריד, השאלה היא רק מי יחליט. שזה מה שנקרא, דבר שאנחנו עוסקים בו תמיד, מי יחליט? החוק, או היועץ המשפטי לממשלה, או המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, דינה זילבר, אבל בסופו של דבר זו השאלה שלנו, ואז ממילא אנחנו כארגון, כתנועה, לא עוסקים כל כך הרבה בשאלה מתי הפרדה מוצדקת, מתי היא לא מוצדקת, מתי היא ראויה, מתי היא רצויה, אלא השאלה מה התכוון המחוקק כשהוא קבע בחוק איסור אפליה במוצרים ושירותים שאין רואים בהפרדה אפליה, בתנאים מסוימים, לאיזה תנאים המחוקק התכוון, והאם כאשר במשרד המשפטים יושב צוות שמורכב כל כולו ממשפטנים ומחליט לקבוע מדיניות חדשה, האם הוא פועל בתחומי ההסמכה שלו כן או לא. אבל אני בכל זאת כן ארצה פה להגיד קצת אמירות של מהות ולהבין בדיוק את שורש המחלוקת, אבל אני חייב לומר שברמה האישית לקח לי הרבה מאוד זמן להבין מה הבעיה. זאת אומרת, מה מפריע להם, נקרא לזה? יש הפרדה, לא מפריע לאף אחד. מי שלא רוצה לא בא, למה עצבים? למה בכעס? מה הבעיה? יש הפרדה, כתוב גם בחוק שזה אפשרי. על מה המלחמה? אז בשביל להבין על מה המלחמה צריך להבין מה המבנה המחשבתי שעומד מאחורי. מה אדם שומר תורה ומצוות, דתי, חרדי, כאשר הוא מנסה לייצר הפרדה, מה הוא חושב, מה הוא רוצה להשיג, ומתי מבחינת העולם שסביבנו זה לגיטימי, אפשרי, רצוי, או לא מקובל, מתי זה מעורר קונפליקט. עדיין לא הגענו למצב, לא בטוח שלא נגיע לשם, שאומרים הפרדה בבתי הכנסת היא גם לא לגיטימית. עוד לא הגענו לשם. לגבי, תסלחו לי, להבדיל בין הקודש לחול, להפרדה בתאי שירותים, כבר כן. כלומר, אנחנו רואים היום שיש יותר ויותר מקומות שבהם עצם השלט הקטן הזה על הדלת, גברים, נשים, מפריע. ויש המון המון מקומות שבהם כבר אין דבר כזה. יש? ירדו מזה. ירדו, עלו. אבל הדבר הזה כבר... עכשיו, חלק מזה נובע מסוגיה שהיא קשורה, אך לא קשורה, שזה הלהט"בים וחסרי הזהות והדברים האלו, שהם, השלטים האלו מפריעים לנו. כלומר, זה לא הבעיה שהפרדה בין גברים ונשים, אלא אם יש כזה שלט וכזה שלט, איפה אני, האדם שלא החליט עדיין אם הוא גבר או אישה, לאן אני הולך, ולכן זה לא נובע מבעיה בהפרדה בין גברים ונשים, אצל חלק מהאנשים. שוב, צריך לזהות את התופעות וצריך להתמודד איתם, זה לא נובע מבעיה של עצם ההפרדה בין גברים ונשים, אלא מהתופעה הבעייתית של חסרי הזהות לאן הם הולכים. אבל כן, פה אני רוצה להציע איזשהו מבנה מחשבתי, שפה נגיד דבר בשם אמרו, עורך דין אריאל ארליך מפורום קהלת כתב על זה ופרסם על זה מאמר, ניסה לחלק, אני לא בטוח שאני מסכים לכל החלוקה שלו, אבל זה כן עוזר וכן מסדר את הראש. כשאתם רואים אירוע, ופתאום, בטח יצא לכם להיות, אירוע, פתאום מישהו גורר מחיצה. מביא מחיצה לחדר. עד עכשיו היה בסדר, ישבו פה שתי נשים, עכשיו אישה אחת, ופתאום בא מישהו וגורר מחיצה. למה? למה הוא גורר מחיצה? אז אפשר לחשוב על זה, כמובן, בחוף הים. בחוף הים למה יש מחיצה? בחוף הנפרד. כי לראות נשים לבושות בדרך של לבושים בחוף הים, זה בעיה צניעות, כפשוטו, לראות מראות אסורים, ולכן יש מחיצה. גם לנשים, לפעמים, הרבה פעמים לנשים זה לא נעים, לפעמים אפילו היוזמה למחיצה תבוא מהנשים, כי זה עניין שלהן, אבל זה עניין של צניעות במובן של לא לראות מראות אסורים, כל אחד לפי עניינו. יש לפעמים מחיצה שלא לא זו הבעיה, כולם לבושים בצניעות, כולם צדיקים, כולם ברורים, אבל בית כנסת, אנחנו נעמוד לתפילת ערבית, עושים מחיצה, למה? גברים בצד אחד, נשים בצד שני,
כי בבית כנסת לכל צד יש תפקיד משלו. אז זה נקרא הפרדה על בסיס תפקיד. גם את זה כמובן, שוב, מי שלא מקבל את האמירה העקרונית, יש מחלוקת אמיתית, חזקה, האם יש דבר כזה תפקיד נפרד לגבר, תפקיד נפרד לאישה, זה ויכוח הרבה הרבה יותר עמוק מהשאלה, אבל אני עכשיו מדבר רק בזווית שלי, כאדם דתי שכבר הנחות היסוד של יש גברים ויש נשים ויש הבדלים ביניהם, לפחות כאן מוסכמות. עכשיו רק השאלה היא למה אני יוצר את ההפרדה. אז במקרה אחד אני מייצר את ההפרדה כדי לא לראות מראות אסורות, או מראות אסורים, ולפעמים אני מייצר את ההפרדה כי יש תפקיד, פה יש מניין, פה מתפללים, פה. עכשיו לפעמים זה אפילו לא עניין של תפקיד, אלא נקרא לזה, וזה נקרא מניעת ערבוב. עכשיו, אריאל ארליך, עורך דין אריאל ארליך, קורא לפעמים לדברים כאלו התאמת מרחב, ולפעמים הוא קורא לזה צניעות, אני לא נכנס בדיוק לחילוקים שלו, ולפעמים פשוט מניעת ערבוב, זאת אומרת, עכשיו, אין איזה תפקיד, כולם נשב פה, נשמע את ההרצאה, אנחנו לא בתפילה עכשיו, כולם שומעים והשתמשו בזה באותה דרך, אבל מתוך תפיסה שלנו לגבי מהי החברה הראויה והחברה הרצויה, אנחנו חושבים שלא מתאים שגברים ונשים ישבו אחד ליד השני, ואז אחרי ההרצאה הם גם ילכו לאכול ביחד, ואז החברה המתוקנת והרצויה בינינו היא חברה נפרדת. פה כבר רואים יותר הבדלים, בדרך כלל את שני הדברים הראשונים כמעט אין הבדלים בין ציבורים דתיים שונים. כלומר, אין כמעט הבדל לא במחיצה בבית הכנסת ולא במחיצה בחוף הים בין דתיים אפילו על הסקאלה הכי אלה שהולכים לחוף מורב מחוץ לעסק, אבל אפילו דתיים ברמה נמוכה מבינים את הצורך גם אם הם לא מקפידים על זה בעצמו, וכנל בבית הכנסת אין הבדל. לגבי מהות החברה הרצויה, אז אנחנו יודעים שיכולה להיות, יכול להיות בני עקיבא, בני עקיבא נפרד, אריאל ועזרה, עם הבחנות המדויקות בדיוק איפה עושים את ההפרדה במחנות הקיץ. כי לגבי תפיסה, מה צריך להיות ואיך נראית חברה טובה, רצויה וראויה, בלי שום קשר לשאלה מה רואים שם, בלי שום קשר לשאלה מה עושים שם. סתם תפיסה. בשנייה שמברינים את ההבחנות האלו, עכשיו אפשר לנסות כן להעתיק אותן לקונפליקט שיש לנו עם העולם שמבחוץ, נקרא לזה ככה. שוב, אם יש מישהו שאומר לי אין הבדל בין גברים ונשים, וכולם אותו דבר תמיד, שיח איתו הוא אחר. כלומר, שיח איתו יעבור ישר לשלב, אוקיי, זו עמדתך, זו תפיסתך, אנחנו ברב תרבותיות, תן לי לחיות את חיי, נחלק את הגטו, את הגטאות כמו שצריך, אתה תהיה בגטו שלך, תלוי במשחק מספרים. זה לא ויכוח של דיון. אבל רוב האנשים לא נמצאים שם, ואז אפשר לנסות ולייצר את התפיסה ואת המצדה הזאת גם במונחים שגם הצד השני יוכל להבין, וגם אנחנו נבין את עצמנו יותר טוב. כלומר, מה באמת הסיבה שבנקודה מסוימת אני מבקש הפרדה? למה אני עושה ספציפית שני הפסקי דין, ובעצם מה שהוביל לסוג של התחלה של שינוי תפיסה במשרד המשפטים ובתודעה הציבורית, אירועי שירה. למה אני עושה מחיצות באירוע זמר? הרי לא, אין שם אישה שרה, כבר זה, גם זה דיון בפני עצמו, למה אין אישה שרה, נשים את זה גם שנייה בצד, אבל אין אישה שרה, החלטנו, זה מרדכי בן דוד, זה שתיים אצלו, משנה מי מגיע, הוא הזמר, למה אני מייצר שם הפרדה? האם אני מייצר שם הפרדה בגלל שכשנשים רוקדות, הן זזות, ועניין של צניעות מה רואים? מחיצה באמצע, צריך לדון, צריך לדון. האם בגלל שזה מיועד לציבור מסוים, גטו, שהם לא הולכים לאירועים מעורבים, לא מעניין מה קורה שם. גם אם כולם יושבים סביב שולחנות, גם אם זה, הם לא הולכים לאירועים מעורבים, זו תפיסה שלהם איך צריכה לראות חברה, או שיש תפקידים שונים. פחות, זה פחות שייך. למשל, אם, הנה החלוקה הזאת עוזרת לנו למקם. עכשיו, ממילא גם הדרישה שלנו, מהיועץ המשפטי לממשלה, מבית המשפט, לא להתערב, תראה באופן שונה. אם זה עניין של, יש לי פה איסור דתי, של צניעות הלבוש כאשר אני נכנס לפה, אז אני, המשגה שאני אעשה ליועץ המשפטי של העירייה, שעכשיו צריך לשקול ולהבין לפי הקווים המנחים שהיועץ המשפטי הוציא לו בעקבות האירוע בחיפה, המשגה שאני אעשה לו, אני אגיד לו, אתה מבין שבסטודיו C רק נשים הולכות, נכון? את זה אתה מבין. סטודיו C זה מכון כושר לנשים. למה? כי נשים לא מרגישות בנוח להתאמן וללכת אחר כך למתחות כשיש שם גבר באזור.
הנשים שלנו, כשהן הולכות לאירוע בהפרדה, לא מתאים להם שאירוע, שהגברים יראו אותם רוקדים. זה עניין של סוג של צניעות, צניעות בה, נקרא לזה צניעות הלבוש, או צניעות מראות אסורים. זה יכול להיות לבוא מצד הנשים, זה יכול לבוא מצד הגברים. אם זו אמירה של זו תפיסתנו לגבי מהי חברה רצויה וראויה, אז אנחנו עכשיו כבר לא במקום של בואו נמשיג לך את זה בשפה שלך, אנחנו עכשיו במקום שוב למקום של נקרא לזה רב תרבותיות. אנחנו, זו תרבותנו, זו תפיסתנו, כך אנחנו רוצים לעצב את המרחב שלנו, וגם לנו יש זכות לאיך יראה המרחב הציבורי. אנחנו מיעוט מספיק גדול בעיר חיפה, בעיר אפולה, בעיר פה, בעיר שם, תנו לנו את היבנה וחכמיה שלנו, אנחנו נעצב אותה כמו שאנחנו רוצים, אנחנו לא ניגע בכם, אתם לא תיגעו בנו. זה סוג של שיח אחר, וזה מאוד מאוד יכול לעזור, גם כשאנחנו מבינים את זה, וגם אולי גם הם יבינו. שוב, אני אומר, אנחנו והם, כי באמת, בעולם של תפיסות קיצוניות כל כך, בנוגע לזהותם של נשים, זהותם של נשים, זהותם של גברים, והבדלים ביניהם, צריך לייצר את השיח הזה, והרבה מאוד פעמים, גם החפצים בהפרדה מסיבות טובות, משתמשים באותה מילה ובאותם מושגים לשני הסוגים הללו של ההפרדה, וכך הם מפסידים. כי כולם יבינו סיטואציה של המלתחות בסטודיו C, כמעט כולם יבינו אתכם, כשאתם תגיד, תשתמשו בפונקציה של מלתחות בסטודיו C לאירוע כמו האירוע הזה, ותגידו, בגלל זה אנחנו שמים מחיצה באמצע, יסתכלו עליכם כמו משוגעים. כי יגידו, מה הבעיה? מה, אסור לראות אישה? אתה לא הולך ברחוב? זה סוג השיח. אז אני חושב שהחלוקה הזאת כן מועילה במובן, וכמובן צריך לתת לה גם את ההתאמות ההלכתיות הרלוונטיות, כלומר להבין מתי משהו, מתי התיקון הגדול שנעשה בבית המקדש, בשמחת בית השואבה, מתי הוא נובע מאיסור הסתכלות, איסור ראייה, איסורי עירור, ומתי הוא נובע מתפיסה לגבי מהי החברה הרצויה, ואז אני אפילו, הרי לומדים מההספד, לומדים מההספד, היצר הרע לא שולט, כלומר זה באמת לא עניין של יצר הרע. אם זה לא עניין של יצר רע, חבל לדבר על זה במונחים של יצר רע, חבל לדבר על זה במונחים של מראות אסורות, חבל לדבר על זה, גם כי זה לא אמיתי, תמיד צריך לדבר אמת, אבל גם כי זה לא עובר, וזה לא, כי האמת לא, השקר אין לו רגליים, זה באמת לא עובר כי זה לא אמיתי. אתה משתמש בהמשגה ההלכתית הלא נכונה, ואתה מנסה לתרגם אותה בשפה שהיא ממילא קשה וזרה, אז אתה מגיע לתוצאות הלא נכונות. אבל לא, יש פה בעיה מאוד קשה. מה מריץ אותם? אני עדיין לא הבנתי, האם אני אומר זה אורח חיי, תסיקו על בלי תסכן. מה הם רוצים? אז אם יש, זו שאלה מעניינת, אבל אני אומר שוב, אם אתה תופס, וזה פה כן אולי כדאי להבין מאיפה הגיע הדבר הזה של הפרדה שווה הדרה. הרי בסך הכל אני מבקש הפרדה, מה אתם קוראים לזה הדרה ומה זה? לא, שוב, צריך להגיד את האמת. פעמים רבות, אנשים מייצרים הפרדה, או מחוסר מחשבה על ההדרה שהיא מייצרת. כלומר, לא כל כך אכפת לי שבגלל שאני מפריד, אנשים יקבלו שירות פחות טוב. שירות פחות טוב, לצורך העניין, ברוך השם, פה אנשים יושבו מקדימה. באותה מידה היה יכול להיות מצב שאנשים היו יושבות שם מאחורי המחיצה. לא היו רואות, לא יכולות לשאול שאלה, לא יכולות להיות זה. גם אם ייצרנו הפרדה. גברים בצד אחד, נשים בצד שני. האם הם יכולות לראות? אז לפעמים מחוסר מחשבה, הפרדה מייצרת הדרה. וזה עניין שאפשר לחשוב עליו ולפתור אותו. ולפעמים הפרדה נובעת מתפיסה שונה ומהותית על מה תפקיד הגבר, מה תפקיד האישה. ובחברה של ימינו, בתפיסות פרוגרסיביות ששולטות בה לצערנו, בחלק מהמקומות ובמשרד המשפטים ובבית המשפט, יותר מאשר במקומות אחרים בחברה, וזו בעיה נפרדת שצריך לטפל בה בדרך אחרת. אז התפיסה שאומרת, לגבר ולאישה יש תפקידים שונים, יכולות שונות וכיוונים שונים, לא נשמעת, לא מתקבלת על הדעת. אתה תמנע מאישה ללכת לקורס טייס? לא, מה פתאום. זה פוגע בה, כי אתה מונע ממנה, אתה מונע ממנה אחר כך להיות. עכשיו, האמירה הזאת שהיא כל כך, עכשיו אתה אומר מה אכפת לכם, זה אני? לא, זה לא אני. הרי יש לך פה אמירה למרחב הציבורי, יש לך פה אמירה שמחר יהיה לך ראש עיר, זה פחד. כמו שאתה חושש שאם עכשיו יהיה ראש עיר חילוני בעיר שלך,
שחילוני קיצוני נקרא לזה ככה, פתאום יפתחו חנויות חזיר, פתאום יהיה תחבורה ציבורית בשבת, פתאום לא יסכימו לסגור כבישים, פתאום, ואורך החיים שלך יהיה בסכנה, החשש הוא מהצד השני אותו דבר. אנחנו נמנע מנשים את ההתקדמות בחברה, בגלל הרצון שלנו בהפרדה, כי אנחנו לא באמת אכפת לנו, כי אנחנו חושבים שנשים צריכות להיות במטבח, כי אנחנו לא חושבים שנשים צריכות להיות שחקניות שוות בשיח, ותמיד יש... יש להודות, יש כאלו שזה מה שהם חושבים. אני מאמין מאוד בזכות של כל אדם לחשוב מה שהוא רוצה, אבל יש כאלו שחושבים כך. יש כאלו שחושבים, בין היתר, הרב קוק, שלאנשים לא צריכה להיות זכות הצבעה. הפסיד. הפסיד במאבק. אבל אז ברור לך על מה זה יושב. עכשיו, אתה יכול להגיד, בסדר, זה היה פעם, היום זה השתנה, לא יודע. תנהל את הדיון הדתי שלך בינך לבין עצמך איך שאתה רוצה, אבל תבין קודם מה אתה רוצה להשיג. מה אתה רוצה להשיג בהפרדה? מה המטרה הדתית או החברתית שההפרדה משרתת עבורך? ואז תוכל לחלק את זה ולהגיד, במקרה הזה רבותיי, כמו שאתם מבינים שמסגרות חינוכיות נפרדות לגברים ונשים, שיש על זה אגב, אני ממליץ מאוד להסתכל על המאמר ולחפש, חפשו, עורך דין אריאל ארליך, הדרת נשים, מאמר אמנם אקדמי, כתוב בשפה שבאמת כולם יוכלו להבין אותם, גם אנשים שבלי שום רקע דתי, אז הוא מדבר בשפה קצת מנוכרת, נקרא לזה כך, אבל עדיין הוא מביא דוגמאות מאמנת האום, ממקומות אחרים, שקובעים מפורש שמוסדות נפרדים לחינוך, לגברים ונשים, זה לא אפליה. כי מתוך הבנה ש... עכשיו, זה יכול להיות מטעמים של איך אני רואה את החברה הרצויה, האם אני רואה חברת גברים וחברת נשים באידיאל שלי ובתפיסה שלי, או בגלל שאני חושב, הפרדה פונקציונלית. גברים יש להם יכולות כאלו, נשים יש להם יכולות כאלו. עכשיו, את א', זה אמירה שיכולה להישמע, ב', אצל אנשים מסוימים פשוט לא יכולה להישמע. אתה תמנע מהילדה המוצלחת והמוכשרת במתמטיקה, אתה תמנע ממנה את החינוך המתאים לה בגלל שהיא אישה. זה מפריע. יכול להיות שזה מפריע, לי אישית זה מפריע. אבל יש אנשים שיגידו, בסדר, זה מחיר ששווה לשלם. אוקיי, אז תגיד. זה מפריע לי, מפריע לי שהילדה המכוננת שלי במתמטיקה לא תוכל להתקדם ולזה, אבל בשביל, אני חושב שהרב קוק כתב שהרבה דברים אנחנו מפסידים בגלל הצניעות, זה מחיר ששווה לשלם, אוקיי, אז תעשה את המחירה הזאת מודע, תגיד, אוקיי, בסדר, אני מוכן לשלם את המחיר הזה, אני מוכן להקים את החברה שלי בצורה לשלם את המחיר הזה, ואני מבין שאתה לא רוצה לשלם את המחיר הזה, ואני מבין שזה ייגמר בגבולות הגטו שלי, אני לא מוכן להגיד אמירה כזאת על החברה בכללותה. אני לא מוכן ולא רוצה לכפות אמירה כזאת על החברה בכללותה. גם זה יכול להרגיע את החשש שקיים אצל אנשים. זה משנה אם הנידון הוא על תקצוב או על עצם הדבר שבמותר הוא עשו? א', זה ודאי משנה מבחינת החוק. זאת אומרת, זה ודאי משנה מבחינת החוק במובן הזה של לרשות ציבורית, המגבלות שמוטלות עליה, רשות ציבורית תמיד חייבת לפעול בשוויון. אדם פרטי, אלא אם כן יש חוק מסוים. חוק איסור הפרדה במוצרים ושירותים, איסור אפליה במוצרים ושירותים, הוא חל בגדול על כל מי שנותן שירות לציבור. אתה יכול לעשות אירוע סגור, מכירת כרטיסים מראש, אתה יכול לעשות את זה. אבל אם אתה מעמיד משהו לציבור, אם אני עכשיו, והיו כל מיני, אני יודע שהקהל שפה לא מסתובב הרבה במועדונים ובברים. אני אספר לכם, גם אני לא, אבל שמעתי ש... יש כל מיני מועדונים וברים שכדי למשוך קהל נותנים לנשים להיכנס בחינם. אם יש הרבה בחורות, אז הבחורים כבר באים ומשלמים. ככה זה עובד, כך שמעתי. והדבר הזה, עסקים התחילו לקבל כנסות. אם אתה כתבת כניסה לנשים חינם, כניסה לזה, חטפת כנס כי אתה מפלה את הגברים. לא יודע אם לזה התכוונו המחוקקים, אבל על פניו זה מה שהחוק אומר. אם אישה לא צריכה לשלם וגבר כן, זו אפליה. גם בעסק פרטי. אבל רשות ציבורית... היא לא רק החוק רלוונטי לגביה. מה שרלוונטי לגבי רשות ציבורית, כך לפחות בתפיסה של היועץ המשפטי לממשלה, זה חוק היסוד. חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שאסור לרשות ציבורית לפעול בחוסר שוויון שמייצר פגיעה, שמייצר פגיעה בכבוד. גם פה, אם אתה מחלק את זה ואתה אומר, רבותיי, שזו הפרדה על בסיס, זה לא פגיעה בכבוד. אנחנו עושים פה הפרדה, המחיצה עוברת בדיוק באמצע, כולם רואים, הגברים והאנשים, אין שום פגיעה בכבוד, אף אחד לא נפגע. זה רק הפרדה שנובעת מטעמי איך אני רואה את המרחב הציבורי ואיך אני רואה את היחסים הרצויים בין גברים ונשים. אין הפרדה, אין אפליה שפוגעת בכבוד. אם אתה בא ואומר,
נשים שם גברים פה, אז יהיה מקום לבוא ולהגיד, זו הפרדה שפוגעת בכבוד, ואז הרשות הציבורית לא תוכל לפעול ככה, כי היא צריכה הסמכה מפורשת לפעול בצורה שפוגעת בשוויון בתפיסה הזאת.